Mama sa pêcheur qui cher de sa mère. Parfait. Oui, mais moi j'ai. C'est ça, je mourrai. On a vu l'argent à ma tête. Ok, il y a aussi dedans. Si j'en ai vu l'argent, peut-être. Je peux te faire avec ma tête. Tout d'abord. וזה בעצם צריך לאכול את זה בליל הסדר, ליל שבת יוצא השנה. צריך לאכול לפחות כמה שיותר צריך לאכול כדי לקיים את המצוות, מצוות מצה. שזה בסדר, זה מאכל מאוד חשוב. אני יודע, תודה רבה. שיהיה פסח קשה ושמח, אני אגיד עוד אחד אפילו. להתראות. להתראות. שלום, שלום. תודה.